שלום כולם, כאן ניה פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-13 למרץ ל-21 במרץ. פה אני מדברת על כל מה שקורה בשמיים, אנרגיה שמשפיעה על כולנו, בני ובנות כל המזלות. ואני מזכירה, עדיין 30% הנחת קורונה, בקרוב נגמר, מי שרוצה, רוצה להשתמש בזה לקריאות, לקורסים, זה הזמן. מתחיל עוד שבוע קורס מתחילות, בזום, אתם מוזמנים ומוזמנות ליצור איתי קשר. אז הירח החדש, העוצמתי בדגים, ביום שבת, אני לא הולכת לדבר עליו שוב, דיברתי עליו בסרטון הקודם, מי שרוצה רוצה להבין את האנרגיות של הירח הזה, לצפות בסרטון הקודם. יום ראשון, ה-14 לחודש, ונוס צמודה לנפטון. זה זמן שיכול להגביר רומנטיקה, שיכול להגביר חוסר גבולות במערכות יחסים או כסף. זה יכול להגביר אידיאליזם לא כל כך מציאותי בקשרים של כספים, שימוש בגוף שלנו, שימוש באוכל, שימוש במשאבים, ובאופן כללי בתוך מערכות יחסים. זה גם זמן נהדר להתאהב, זה זמן נהדר להשראה, זה זמן נהדר ליצירה, זה זמן נהדר להתאחדות מחדש עם עצמי ועם אחרים. רק לשמור על הרגליים על הקרקע, זה הכל. בסך הכל יום עם הרבה אנרגיות, יום שגם טוב לעבודה, אבל יום רגיש מבחינה רגשית. לכן, אם אתם קצת פגיעים, לנסות ככה צעד אחורה לקחת, וגם להיזהר לא לפגוע באחרות ואחרים. יום שני ה-15 לחודש, מרקורי, כוכב התקשורת, עובר לדגים. בשבועיים וחצי הקרובים, התקשורת שלנו והניווט שלנו במרחב יכולים להיות ברורים פחות. יש הרגשה שצריך לזרום עם דברים. בזמן הזה במיוחד חשוב לשים לב מה אנחנו אומרים, איך אנחנו אומרים את זה, ולא להיות נאיבים באיך שאנחנו מתקשרים, גם להבין שהתקשורת כרגע היא פחות ברורה. פחות מבינים אותנו, פחות אנחנו מבינות את מה שאנשים אומרים לנו, ולכן לשמור על דיוק בתקשורת שלנו. שוב, זמן מצוין לכתוב דברים שהם בעלי השראה, שמשתמשים בדמיון, שקשורים ליצירה, ולפעול באופן עדין יותר, באופן כללי. יום שלישי, ה-16 לחודש, יום קצת קשה מבחינה אנרגטית, לפחות הבוקר שלו, אחר כך זה משתפר, ובערב יש לנו את השמש במשושה לפלוטו, זה אפקט שאנו מרגישות ומרגישים כמה ימים אחורה וכמה ימים קדימה. השמש עושה משושה לפלוטו וגם כוכבים אחרים. יש לנו יותר מאוחר השבוע את ונוס שעושה משושה לפלוטו, ואחר כך גם יהיו עוד כוכבים אחריהם. אלה תהליכים שיוצרים אצלנו יותר עוצמה פנימית, יותר כוח להתמודד ולעשות וליצור ולאהוב ולהשתתף במשחק של החיים מחדש. בסך הכל טוב מאוד, רק לא להיות אינטנסיביים מדי. יום רביעי ה-17 לחודש, יום שיכול מצד אחד לעזור לרפא פצעים שקשורים בעשייה שלנו, בדרך שבה אנחנו פועלים, גם עם אחרים, ולעבוד על דברים שנפגעו קצת בזמן האחרון, לרפא אותם, אבל שוב, ברגישות, צריך להיות פה רגישים. זה יום שבו אין הרבה סבלנות, זה יום מצוין להכניס דברים חדשים פנימה, אבל לא ללחוץ. לא ללחוץ על דברים, אנחנו יכולים להיות קצת אינטנסיביים מדי ביום הזה. יום חמישי כנל, ככל שהוא הולך ומתאחר, האנרגיות נהיות יותר כיפיות בשמיים, המון אנרגיות, ויש לנו גם את ונוס משושה לפלוטו בדיוק באותו יום. יום שישי ה-19 לחודש, יום מאוד אנרגטי, אבל מבחינה תקשורתית ומבחינת מערכות יחסים הוא קצת בעייתי. צריך לשים לב לא לריב, צריך לשים לב לא ליצור חיכוכים, וגם כשאש מופנה כלפינו לא לענות לה באש, להגביר רוגע כפי שנאמר. ביום הזה, יום אבל טוב לעבודה ולהתקדמויות מכל סוג. יום שבת ה-20 לחודש מגיע אלינו יום השוויון האביבי. יום השוויון האביבי הוא הרגע שהשמש עוברת למזל תלה, זה ראש השנה האסטרולוגי, הוא מסמל את בוא האביב בחצי הכדור הצפוני, הוא מסמל את בוא הסתיו בחצי הכדור הדרומי, ובאופן כללי זהו יום שפחות או יותר ההבדל בין היום לבין הלילה שווה.
מעכשיו הימים ילכו ויעריכו יותר, ואנחנו נכנסים באופן רשמי אל האביב והקיץ. האנרגיות פה הן אנרגיות של פריון, הן אנרגיות של עשייה מחודשת, הן אנרגיות של יצירה, של אינדיבידואליזם, של אותנטיות שנאמנה אל עצמנו, אל הרצונות שלנו, אל המטרות שלנו. אנרגיה שבסך הכל באה להחיות. יום מצוין כמובן לתקסים, במיוחד בטבע, אבל להיזהר, לא יותר מדי להתרחק ולא יותר מדי להגזים. דווקא הקרוב והבטוח הוא יותר טוב ביום הזה. 21 לחודש, יום קצת בעייתי בין גברים ונשים ובכלל במערכות יחסים, לא רק בין גברים ונשים. ונוס גם עוברת למזל תלה לארבעת השבועות הקרובים. הרצונות שלנו בקשר למערכות יחסים וכסף, וגם בעצם היחסים שלנו עם עצמנו ועם אוכל ושתייה, הופכים להיות אימפולסיביים יותר, הופכים להיות מיידיים יותר, הופכים להיות ילדיים יותר, ואנחנו הרבה יותר רוצים להיות נאמנים להם ולא לדחות אותם ולא לוותר עליהם. בסך הכל זה יכול להיות זמן כיפי שבו אנחנו מאוד נהנות ונהנים, אבל שוב, לא להגזים. מרקורי במשושל אורנוס באותו יום, שוב השפעה של כמה ימים אחורה, כמה ימים קדימה, שנותנת לנו יכולת לספוג רעיונות חדשים, להכניס מידע חדש, ובאופן כללי לנווט את החיים שלנו למקומות חדשים בחיים, או בסביבה, או בעולם. זה פחות או יותר מה שהיה לי להגיד לכם היום. אני מקווה שאתם נהנים ונהנות מהסרטונים האלה, שתפו אותם, תגיבו עליהם, זה חושף אותם לעוד אנשים. שיהיה לנו חיים טובים, שנחיה אותם הרבה, ושנשגשג, כי אני הפיילר, להתראות.